אנחנו רוצים לפנות אליך, פרופסור איתמר גרוטו, המשנה למנכ״ל משרד הבריאות. שלום אדוני, בוקר טוב. שלום ובוקר טוב. אז אנחנו מדברים על זינוק של 244 חולים ביממה אחת, על מה זה מלמד ועד כמה פתאום אנחנו נכנסים באמת לעקומה האקספוננציאלית. Uh, אז כמו שאנחנו uh, תיארנו וחשבנו שיהיה, אנחנו באמת נראה גידול uh, וקפיצה במספר המקרים. ואם לפני uh, יום-יומיים היה לנו 100, אז עכשיו אנחנו כבר במעל 200 ביום. Uh, זה עדיין, uh, אני מקווה, לא אקספוננציאלי, אבל בהחלט uh, uh, מדגיש את הצורך שלנו להמשיך לעשות את הצעדים החריפים שאנחנו עושים כרגע. הצעדים החריפים, כמו שאמרנו, תקנות לשעת חירום, אסור לצאת מהבית. סוף סוף בעצם הלחץ שלכם, הלחץ של משרד הבריאות, הכריע. Uh, בהחלט, uh, אנחנו עשינו הרבה מאמצים והסברים וחוות דעת וניתוחים אפידמיולוגיים ותרחישים שונים כדי להבהיר את העמדה ומה צפוי לקרות uh, ואיך באמת הם תהליכים של הסגר הזה יכולים להקל על ההתפשטות בסופו של דבר התקבלו מרבית העמדות שלנו בעניין הזה. שמענו אתמול כל מיני הערכות מגורמים שונים שבימים הקרובים אנחנו פתאום נראה איזושהי החמרה גם במצבם של החולים, פתאום נראה חולים במצב קשה, שזקוקים אולי לטיפול נמרץ. עד כמה הערכות כאלה באמת מבוססות מציאות? אני, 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 אני בהחלט צופה שאנחנו נתחיל לראות יותר חולים בטיפול נמרץ ובהנשמה. אבל לא במספרים של מאות בימים הקרובים. אנחנו מדברים על מספרים שבהחלט מערכת הבריאות יכולה וצריכה להכיל אותם. אנחנו כמובן מתגברים גם את כל היכולות האלה, אז ככה שאני מאמין שזאת אומרת, יש לנו עוד סדר זמן מסוים להיערך גם מבחינת המערכת, גם מבחינת השלמות הציוד של המיגון וכל מה שנדרש. פרופסור גוטו, ממה בעצם זה נובע? הרי אנחנו מדברים, רואים עכשיו את המספר 677, רק, רק כן, אבל שישה מתוכם במצב קשה. למה ככל שהמגפה הזאת תמשיך להתפרץ נראה יותר מקרים uh, כמו שאנחנו רואים uh, ברחבי uh, העולם, בעיקר באירופה? אז קודם כל אני אסביר לגבי המספר, המספר פשוט גדל כי מספר הנדבקים גדל, זאת אומרת עדיין למרות כל אמצעי הסגר צריך לזכור שהחולים שמופיעים היום זה אנשים שנדבקו לפני כמה ימים, עוד לפני שהסגר היה קשוח יותר אז יכול להיות שדווקא נראית ההשפעה שלו עוד כמה ימים לגבי החולים הקשים זה עוד יותר מורכב כי בעצם החולים הקשים מייצגים אנשים שנדבקו לפני עשרה ימים ויותר אז בהחלט זה משקף את התמונת מצב לאחור כל פעם שאנחנו מסתכלים על המספרים, צריך לזכור שהם לא משקפים את המצב כרגע, אלא את המצב לפני כמה ימים. ולכן כל תהליך והשפעה שאנחנו מנסים לעשות, רואים אותה בפרק זמן של בין כמה ימים לשבוע. כך שצריך סבלנות גם בעניין הזה, ולראות שהצעדים עושים את העבודה שלהם. ויש, כן, אתה, אנחנו מדברים על צורך בטיפול נמרץ, אולי אפילו במכונות הנשמה. אנחנו שומעים על זה שגם המוסד ומשרד הביטחון מתערבים בסיפור הזה של מכונות הנשמה. יש מספיק מכונות הנשמה כיום? תראי, אנחנו התחלנו את האירוע הזה ביחסית מצב טוב, קודם כל תפוסה יחסית נמוכה של מיטות הנשמה בבתי חולים ובנוסף, אנחנו, כמה שידוע לי אנחנו המדינה היחידה שהייתה לה גם מחסנים עם לילה של מכונות הנשמה לשעת חירום שאנחנו כבר מחלקים אותם אז עכשיו אנחנו עוסקים באמת בהשלמה נוספת כדי להתאים למספרים שאולי יבואו ושאני מקווה שלא וכאן בעצם אני חייב לומר שה... למרות שמצטערים אולי כל מיני דברים אחרים, אנחנו עובדים בשיתוף פעולה מלא. משרד הבריאות קובע את הצרכים ואת הקריטריונים, את המפרטים, וכל הגופים האחרים שעובדים יחד איתנו, אם זה משרד הביטחון וגופים אחרים, משרד החוץ, כולם בעצם נרתמים לעשייה בהובלה של משרד הבריאות. מה יקרה אם הציבור לא ישתף פעולה? כי אנחנו יודעים שגם עכשיו המשטרה לא תבקש מכל אחד שעובר ברחוב איזשהו אישור שהוא יכול לצאת מהבית, זה בעיקר נועד לבתי עסק וכולי. אם, זה, אם הציבור באמת לא ישתף אז... פעולה, אנחנו נראה מרות כמו בצרפת, כמו באיטליה, כמו בספרד? אנחנו מנסים למנוע את זה, ואני חושב שאם הציבור ישתף פעולה, לא נראה את זה, או נראה את זה בממדים יותר קטנים. אני לא אומר שאנחנו נעצור לגמרי את ההתפשטות, אנחנו צפויים לראות פה חולים רבים וגם מקרים קשים, ולצערי גם נפטרים, אבל ככל שנעשה את הצעדים יותר טוב, ככה המספר הזה יקטן. ובאמת נדרש א', שיתוף פעולה של הציבור, ב', העובדה שכרגע זה מתורגם בעצם גם לצווים ותקנות, מאפשר למשטרה לעשות אכיפה, שבשלב ראשון האכיפה תהיה על מקומות עבודה ועל עסקים, כי שם בעיקר צריך לעשות את העבודה כדי שאנשים לא יגיעו. זאת אומרת, השאלות, הסיבות ליציאה מהבית יכולים להיות כרגע או עבודה או איזשהו צורך חיוני אחר, אם זה בריאות או, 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 או של מזון. וכל שאר המצבים פשוט לא לצאת מהבית, או לצאת לכמה דקות עם הכלב, <coughs> זה בסדר, אבל לא לצאת מהבית ובצורה, בצורה מלאה, ולכן או בצורה כמו שעושים בשוטף, וזה קודם כל האחריות של האזרחים, המשטרה בסוף לא תוכל לעצור כל אחד ואחד, אבל בהחלט הנוכחות של המשטרה בשטח גם יכולה לעשות עבודה, כמו שאמרתי, מתמקדים כרגע במשטרה בעסקים. כן. בעסקים ובאותם אנשים שאנחנו יודעים שהם בסיכון הכי גבוה, אם זה מבודדי בית או חולים שצריכים להיות בבידוד בבית ויוצאים בכל זאת. רק נגיד עכשיו שאנחנו מדוייסרים על החמרה אה, של שני חולים שמאושפזים בבית החולים וולפסון אה, ואחד מהם הוא גבר בן 45 ללא מחלות רקע, אה, זה נשמע מדאיג ושונה ממה שהכרנו עד עכשיו. אה, בהחלט, אנחנו יודעים שגם כמו בשפעת ובמחלות נשימתיות אחרות, לעתים יש... גם צעירים ואנשים ללא מחלות רקע שיכולים לפתח מחלה קשה. אנחנו יודעים שבדרך כלל לפי הניסיון מהעולם, לפחות ביפן ומקומות שזה היה במזרח, האנשים האלה בדרך כלל כן מצליחים להתמודד ולשרוד. אבל צריך לקחת בחשבון שבכל זאת יכולים להגיע למצבים קשים, ולכן אה, כולנו בסיכון, יש כאלה שבסיכון יותר. אנחנו צריכים לעשות כל מאמץ כדי להימנע מלהידבק. אנחנו שומעים אתמול על עוד שתי מחלקות שנכנסות לבידוד בשני, בשני בתי אה, חולים שונים, ואנחנו מכירים את המספר הזה, 2,000 אה, אה, אנשים בערך שמשתייכים לצוותים רפואיים ונמצאים בבידוד. יש חשש לקריסה של מחלקות שלמות בבתי חולים, של בתי חולים, כתוצאה מהמצב הזה? אולי יש כוונה להכניס סטאג'רים במקומם? אז קודם כל אנחנו, כדאי להגיד שאנחנו קרובים לשנות את מדיניות הבידוד שלנו לגבי צוות רפואי זאת אומרת, צוות רפואי שהיה ממוגן ונחשף, הוא לא יצטרך להיכנס לבידוד וברגע שאנחנו נגיע למצב הזה, אז יהיה לנו יותר קל להתמודד עם האירוע כי בסוף גם ברור שאי אפשר להכניס לבידוד את כל הצוותים הרפואיים כי כולם יהיו במגע עם חולה תוך שבוע-שבועיים, כרגע זה לא המצב, עדיין לא המצב, עדיין ה... מספר החולים אה, עדיין אה, נמוך מדי של להגדיר את כולם כחשופים באופן שוטף, אבל כשנגיע לשלב הזה, אז אנחנו באמת אה, גם ננקוט <אח> במדיניות מיגון שונה וגם במדיניות בידוד שונה, שאומרת שבעצם מי שהיה ממוגן יכול להמשיך לעבוד, אם זה איש צוות חיוני כמובן. נגיד שאנחנו רואים, הפרופסור גרוטו תמונות שמגיעות אלינו בשידור ישיר מאותו דרייב-אין אה, שבעצם מוקם אה, בגני יהושע, בתל אביב, אלה בעצם הדגימות הראשונות שנלקחות הבוקר הזה, אה, זה באמת יגדיל את מאגר הבדיקות פר יום? Uh, בוודאי, אז uh, נוכל לעשות ככה את זה בצורה יותר יעילה. Uh, אנחנו בהמשך גם uh, נחליט בדיוק איזה אוכלוסיות הולכות לשם, כי כרגע אנחנו בודקים את אותם אנשים שבעצם מבודדי בית שפיתחו סימנים ועושים uh, שם בדיקות להם, אבל יכול להיות שבעתיד זה גם ישמש לנו שימושים אחרים, כגון לעשות סקרים באוכלוסייה. Uh, זה בהחלט uh, כלי שאנחנו נשתמש בו כאחד הכלים שאנחנו עושים ניטור uh, על מצב התחלואה, לא רק uh, לצורך בדיקה פרטנית של uh, uh, אנשים חולים או חשודים כחולים. אוקיי, פרופ' איתמר גרוטו המשנה למנכ״ל uh, משרד הבריאות, תודה רבה על הדברים האלה. וניפגש ביום ראשון כמובן. תודה uh, רבה, סוף שבוע נעים.